צער. כמו ברמה הפיזית, שאם כואב לך, אתה אומר, לא רוצה, לא רוצה, לא רוצה, לא רוצה, לא רוצה, אוקיי, תגיד. אבל אם זה באמת כואב לך, אתה כבר לא אומר יותר לא רוצה, אתה פשוט לא פה. לא. כאילו, אמרת לא רוצה, עד שבאמת לא רצית. כשלא רצית, אתה כבר לא פה. כשאתה יכול לשאת את זה, אתה עוד פה. אני ממש לא רוצה את זה, אבל... בסדר. בסדר, אבל בסדר, אוקיי, שישר. אבל כשאתה ממש לא רוצה את זה, אתה מאבד את ההכרה, זהו. כאילו, אם זה היה מספיק חזק, אתה באמת. זהו, כאילו, אין בעיה. אוקיי. אותו דבר בדיוק מבחינת סבל נפשי. אם בן אדם לא, אם בן אדם לא רוצה, מה לא רוצה? סבל. משהו, כלשהו. כלשהו. לא רוצה ללכת לעבוד. במה? הוא כל כך לא רוצה ללכת לעבוד. עד כדי כך, שאם נכנסת למחשבה, אתה רוצה, נגיד שנכנסת למחשבה, רוצה ללכת לעבוד, זה כמו שמנסרים אותו. נניח. בוא נניח, עכשיו, גם אם מנסרים אותו, זה ממש לא רוצה את זה. אבל גם שמנסרים אותך, אתה לא מיד מת. אתה, אוקיי, בסדר, עוד אפשר לעשות את הכאב. אבל אם מנסרים אותך, זה, אתה מתערבה את ההכרה, מתעלף. אם המחשבה, אני הולכת לעבוד. אם המחשבה הזאת הייתה כואבת לך, בעוצמה, כמו שמנסרים אותך, כשאתה מאבד את ההכרה, אז איך שהיו מכניסים לך מחשבה, אני רוצה ללכת לעבוד, היית נעלמת. זהו, נעלמת. לא מסוגלת לשאת את הכאב, נעלמת. נגמר, אין שאלה. מה זה נעלמת? נעלמת זה שאת לא יודעת שאת קיימת. זה כל כך רע. זה כאילו, את אומרת, אני כל כך שונאת את המחשבה הזאת, שזה או אני או היא, ואם היא בעולם, אני לא בעולם. כאילו, אוי או אני. אם המחשבה הזאת פה, אני לא פה. כלום לא פה, כי לא ראיתי כלום. מחשבה, אני לא פה. לא יודעת מה, מי, אולי, חשבונות, זה, לא יודע. אני לא פה. לא יודע, אין לי מושג מה אתה... כלום, כלום. זה מחשבה, לא פה. זהו, לא ראיתי כלום. זה נקרא שנאה אמיתית. כשאתה שונא מישהו באמת, אתה לא יכול לחשוב עליו, אתה כל כך שונא אותו, שאיך שאתה רק מתחיל לחשוב עליו, אתה נעלם. אתה כאילו לא יכול לשאת את הכאב שאתה חושב עליו, אתה יודע שאתה נעלם. זה נקרא שאתה באמת לא רוצה אותו. עכשיו, זאת אומרת, שכמה שתספרי לי שרע לך, את עדיין רוצה אותו. קצת לפחות. כי מה היית רוצה אותו בכלל? זה היה מפרק אותך מבפנים, כאילו זה היה כל כך כואב לך, שהיית נעלמת. זאת אומרת שאם את פה איתנו, כנראה שזה לא רע לך, זה רע לך, אבל לא עד כדי כך. אוקיי? עכשיו תקשיבי, מה הבנת מפה? הבנתי שאם לא היית רוצה את הסבל, שאני חובה כתוצאה מהרצון לדוגמה לעבוד. זה היה פשוט ממלא אותי בכזה סבל, אימים, פשוט הייתי נעלמת. זה לא... למה עם החשבונות? למה אין? היו נעלמים. עכשיו, שמי, כאילו, אין לי מושג על מה אתה מדבר. לא יודע. אני לא יכולה להיות פה. זהו, לא יודע מה אתה מדבר, אני לא פה. לא יודע מה אתה מדבר כאן, אני לא פה. כמו שיש אנשים, נגיד, שהם מתים מפחד. מה זאת אומרת, מתים מפחד? שהוא קרה משהו, איבד את ההכרה. נגיד, הפחידו אותו, הוא איבד את ההכרה. כאילו, הוא לא יכל לשאת את המחשבה, הוא התעלף. ובגלל שהפחידו אותו, הוא לא יכל לתפוס את זה. צ'אט, נעלם. רגע, מה קרה? לא, זה היה כל כך מחשבה, כאילו, הקטע בו, שהוא שכח בכלל את הקיום של עצמו. זהו, איבד את ההתעלף. מסקנה. קודם כל זה אומר שאת, שכל מה שאת שונאת אותו, אבל לא רוצה, אבל לא רוצה, ורע לי, את באמת לא רוצה את זה? אני קצת רוצה. נכון. הדבר גדול. עכשיו, עכשיו תקשיבי טוב טוב. זאת אומרת, אנחנו בוודאות של 100%, לפי מה שדיברנו, בהסתייגות למה שדיברנו,
שאת רוצה לסבול. כי אם לא היית רוצה לסבול, לא היית סובלת. אם באמת לא היית רוצה לסבול, ורק טיפה סבל, איך שנוגע בך, דוגמה, נגיד כמו חומצה. וטיפה נוגע, זה או החומצה או זה. אי אפשר גם וגם. או שיש פה חומצה. כאילו, אם יש חומצה, זה נהיה חור. אי אפשר שגם יהיה שולחן וגם יהיה חומצה. או זה או זה. אם הסבל היה כל כך עוצמתי, אז לא הייתי יכולה לסבול אותו. עכשיו אני רוצה לספר לך משהו. העולם הוא הרבה יותר טוב ממה שאת חובה. הוא גם הרבה יותר רע ממה שאת חובה. תקשיבי טוב, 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 טוב. בעולם הזה יש הרבה יותר טוב מהטוב שאת מרגישה. הרבה יותר טוב. למה את לא מרגישה את כל הטוב שיש פה בעולם? למה את לא מרגישה יותר? כי את לא באמת רוצה, את רוצה גם לסבול. את הסיבה שאת מפספסת הנאות בעולם זה בגלל שאת רוצה לסבול, וזה לא רע, כי את רוצה לסבול, נכון? אני לא אכפת לי שאני מוותרת על הסרט, אני לא רוצה אותו. אני עכשיו רוצה לסבול ולכן לא רוצה את הסרט. עכשיו יש את ההיפוך. העולם הזה הוא הרבה יותר רע ממה שאת סובלת. הסיבה שאת לא סובלת מכל הרע שיש פה בעולם זה כי יש דברים רעים מסוימים שאתה באמת לא רוצה. כאילו שאיך שהם עוברים לך ליד המחשבה, את נעלמת. הם ממשיכו חזרת. כאילו, את בעצם, הדברים שאת באמת שונאת אותם, לא מציקים לך. והדברים הטובים שאת מוכנה לוותר עליהם לא קורים לך. זאת אומרת, שאם תתבונני לתוכך, את מקבלת בדיוק את מה שאת רוצה. את סובלת בדיוק כמה שאת רוצה לסבול, וטוב לך בדיוק כמה שאת רוצה שיהיה לך טוב. אם היית, דוגמה, בוא נזרוק מספרים, כמה, נגיד באחוזים, כמה את סובלת, כמה את נהנית, צריקי, לא משנה כמה. 50-50? כן. נגיד 50-50, עכשיו תקשיבי טוב, מה אמרנו? אם אחוז אחד של סבל היה גורם לך לרע אינסופי שמעלים אותה, אז היא נהנית. זאת אומרת, אם הסבל, אם נקודה אחת של סבל הייתה גורמת לך לעוצמה אינסופית של אובדן השתנות, בין סוף בעוצמה אינסופית, אז לא הייתי יכולה לסבול אחוז, לא הייתי יכולה לסבול 2%, לא הייתי יכולה לסבול, כל שכן שלא הייתי יכולה לסבול 50%. עכשיו תקשיבי טוב. את סובלת 50%, או את סובלת קצת, כי את מסוגלת לשאת את הסבל. מה פירוש מסוגלת לשאת את הסבל? פירושו רוצה את הסבל. מהיבט מסוים, כי להגיד אני לא, להגיד אני לא מתנגדת לו, זה להגיד אני רוצה אותו. אי אפשר להגיד לה, אני לא סובלת ממנו, ואני גם לא רוצה אותו. לא אין דבר כזה. אם אתה לא רוצה אותו, אתה סובל. אם אתה לא סובל, זה סימן שאתה רוצה. אם אתה לא ממש סובל מזה, סימן שאתה רוצה את זה. סימן שאתה לא מתנגד לזה. לא, יש את זה. יש, אני סובל. יש, אני לא סובל ולא נהנה, ויש, אני נהנה. איך? יש, אני לא סובל מזה. יש, אני לא סובל מזה. עכשיו, לא סובל מזה יש, אני לא סובל ולא נהנה, ויש, יש סובל, יש נהנה, ויש לא סובל ולא נהנה. מהצד שלנו, עכשיו, אם אתה לא סובל, אם אתה לא סובל ולא נהנה, אין גם שום שאלה. לא סובל, לא נהנה, לא אכפת לי. אבל גם אני לא סובל ולא נהנה, זה כאילו, כי זה יותר מתקרב לצד של הרוצה אותו. אני לא סובל, ולא נהנה, זה שווה. עכשיו תקשיבי טוב טוב. מה אמרנו? שאת נניח במספרים, נניח שאת 50% סובלת, 50% נהנית, נניח. עכשיו תקשיבי טוב טוב. אמרנו כזה דבר, שאם לא היית יכולה לשאת את הסבל, לא היית סובלת בכלל. אם באמת היית שונאת את הסבל, לא היית סובלת בכלל. אם לא היית מזוכיסטית, לא היית יכולה לסבול. כי מבחינה נגשית, לא הייתי יכולה לשאת כאב. איך שהוא מחייבים לך, אני לא יודעת שאני קיימת מרוב כאבים. עכשיו תסתכלי. נחזור עוד פעם. אם לא הייתי יכולה לשאת את הסבל, לא היית סובלת. מכך שאת סובלת, מסקנה, את גם רוצה לסבול. את גם רוצה את הסבל. איך שהוא גם רוצה אותו. אני עכשיו, לא יודע למה היא רוצה אותו. את לא רוצה אותו. אוקיי, את לא רוצה אותו, אין בעיה. את לא רוצה אותו, אין בעיה, אבל אתה גם לא רוצה אותו. אוקיי. עכשיו, אם הייתי יכולה
לשאת, בואי נניח שאת יכולה לשאת, להכיל, בואי נגיד שהיא רוצה, היא יכולה להכיל, יכולה להכיל 3% סבל, וזהו. תראה, תראה, אם יתנו לי אחוז של סבל, אני לא יעלם. אם יתנו לי 2% של סבל, לא יעלם, נסבול יותר. אם יתנו לי 4% של סבל, זה אני מת, שלא יכולה יותר. זאת אומרת, שאם היית מגיעה ל-4% סבל, גם כאן היית סובלת יותר. זאת אומרת, שנניח שיש בעולם 100% סבל, מתחילים להוסיף לך עוד סבל, עוד סבל, עוד סבל, עוד סבל, איך שדעת ל-4% הפסק לסבול. לא משנה לך מה אלוהים רוצה. אני, כשאני לא ארצה את זה, זה לא יקרה. לא אכפת לי מה הוא רוצה, מה אני רוצה. ברגע שאני לא ארצה, ברגע שאני באמת לא ארצה את זה, לא אסבול יותר. אם אני לא... את מבינה, לא, אלוהים לא יכול לעשות לך כלום. כי אם אני לא רוצה את זה, באמת, אני לא סובל יותר. זאת אומרת, שאם את סובלת 50%, זה סימן שאין לך בעיה עם לסבול 50%. כי אם הייתה לך בעיה לסבול עם 50%, לא היית סובלת 50%. זאת אומרת, אם את סובלת 30%, זה אומר שיש בתוכך מקום שאומר, אתה יודע, 30% סבל זה עוד סביר. כי אם יש בתוכך מקום שאומר, תראה, אני מסוגלת לשאת 30% סבל, אבל לא 31, לא היית יכולה לשאת. כי זאת אומרת, תראה, 30% סבל זה ממש רע. ה-31, במקום אני מתעלפת. אז לא היית יכולה להגיע ל-50% סבל. זאת אומרת, שלא משנה כמה את סובלת, זה רק כי את יכולה להכיל אותו. יכולה להכיל אותו פירושה, אני פירושו, אני לא רוצה את זה. לגמרי, כמובן בכלל. כן, מה את מבינה? אני מבינה שאני סובלת כמידת הסבל שאני רוצה. בעצם, אם הייתי רוצה לסבול 4%, והייתי נהנה, בעצם אחרי 4%, פשוט הייתי נהנה, כי לא הייתי יכולה לסבול יותר. ובעצם, זה שאני אומרת שהסבל שלי הוא 50%, זה אומר שאני מסוגלת להחליט 50% סבל. את סובלת באופן חליטי, בעצם. אוקיי, ואז נשאלת השאלה. וזאת הייתה אסטרטגיה חדשה שלא הסברתי אותה היום. הסברנו אותה בביתים אחרים, אבל עכשיו הסברנו אותה יותר אחד. אין לי כל אולי שאלה, בוא נבדוק מהתחלה, מי השאלה? מה השאלה? השאלה היא... היא סובלת? לא. את רוצה את זה? מה הבעיה? את לא רוצה את זה, אוקיי? בואי נגיד שאת לא רוצה, אבל את לא רוצה. השאלה היא... כי אם באמת לא היית רוצה. אם אני יכולה לה... עכשיו רגע, אבל הבן אדם אומר, אולי אני סובל יותר ממה שאני רוצה. לא. לא, אבל זה אמרנו שלא. לא. אתה סובל יותר ממה שאתה רוצה, אבל לא יותר ממה שאתה באמת רוצה. אם אתה באמת לא היית רוצה את זה, לא היית יכול לשאת את זה. אז איך אני יכולה להגדיל את היכולת לא לשאת את זה? מה אכפת לך? למה לך?